למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הוא היה בלחץ? מישהו דחף אותו? או שהוא ממש היה צריך את התפילות שלנו? פשוט היה... היה משעמם לו, הוא רצה עוד מישהו בשטח? מה הסיבה? הוא ברא... הוא לא היה צריך את זה. אבל הוא ברא את העולם כי הוא רצה. נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מאז שהוא ברא את העולם, הוא נמצא כל הזמן בתנועה של נתינה, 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 עוד נתינה ועוד נתינה ועוד נתינה. אין לו קבלה אמיתית מהנברואים, הוא לא מקבל מהם שום דבר. מכיוון שאצל הקדוש ברוך הוא אין קבלה מהברואים, יש רק נתינה, מישהו קופי של האלוקים, מישהו בצלם ובדמות של האלוקים, יש לו בקטן, לא בדיוק אותו דבר, אבל בקטן את אותה תנועת נפש. תנועה של נתינה ונתינה ונתינה ונתינה. מישהו נמצא רק בתנועה של קבלה וקבלה וקבלה ולקיחה ולקיחה ולקיחה, הוא מכניס לעצמו ואינו מוציא, כמו היתוש. היתוש זה בעל חיים שהוא נקרא בריאה קלה, היה הבריאה הכי בזויה שיש. אומרת החסידות, למה הוא הכי בזוי? מכיוון שהיתוש, איך הוא גומר את החיים שלו? הוא מוצץ צדה מהאנשים שיושנים, הוא מתפוצץ בסוף. אין לו הפרשות ליתוש. לכל בעלי החיים יש גם הפרשות. לכו לרפת, יש הפרשות, יש ריח נודף לקילומטרים. את ההפרשות האלה לוקחים ועושים מהם אחר כך משהו. היתוש זה סמל של מישהו, של משהו, שהוא רק לוקח מאחרים ולא נותן חזרה שום דבר. מכניס ואינו מוציא, זה תנועה. יתוש. אז אם האדם רוצה להיות בחינה של יתוש, אז בכבוד. אבל אם אתה רוצה להיות מחובר לאלוקים, אתה חייב להיות בתנועה שאתה גם נותן. התנועה שאתה לפחות גם נותן, אם לא רק נותן, קשה להיות רק, אבל גם נותן. ככל שאתם תמצאו בנפש שלכם יותר את התנועה של הנתינה, ופה אני חותם, כן? בכוח התורה, לא בכוח עצמי, אני חותם לכם על צ'ק. מי שנמצא בתנועה של נתינה כל הזמן, החיוך לא נמחה לו מהשפתיים. הוא לא מפסיק לצחוק. לא משנה מהם החיים שלו, מי שעסוק בנתינה הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא, ובאור פני מלך חיים. הקדוש ברוך הוא נותן חיים, חיים גם במובן שחי, וגם כמו שהחבר'ה אומרים, בואו נעשה חיים. באור פני מלך חיים, מי שרוצה שיהיה לו חיים, הוא צריך להיות בתנועה הזאת, שהוא נותן. ואתה נותן, אתה מתלווה לקדוש ברוך הוא, ואז לוויתן זה יצרת לשחק בו. יש לך צחוק בחיים. תבדקו את זה, זה עובד בפועל ממש.